מחלקת אף אוזן גרון במרכז הרפואי קרמל, נחשבת אחת המחלקות המובילות בתחומה בארץ, עם יותר מ-90% החלמה בגידולי ראש וצוואר. לא בכדי זוכה המחלקה בפרס המצוינות של הפקולטה לרפואה שנה אחר שנה, כבר 10 שנים ברציפות. כל השנים אנחנו מקפידים להיות כמוקד מצוינות. אנחנו עוסקים בתחומים רבים של הפוזן וגרון, שזה טווח רחב מאוד של פעילויות, החל מניתוחים וטיפול בילדים, החל מילדים שזה עתה נולדו עם פגיעות בדרכי נשימה עליונות, וחלה במבוגרים שסובלים מגידולים אמירים. 1,200 ילדים ומבוגרים מנותחים במחלקה בכל שנה. המיון מטפל בקרוב ל-10,000 איש בשנה, ובכל זאת, גולת הכותרת של הרופאים, האחיות והצוות הסיעודי של המחלקה היא היחס האישי, החם, עם כל אחד ואחת מהמאושפזים. הגעתי לפה לפני כ4 שנים, ומפה השאר זה היסטוריה. טופלתי פה על ידי, באמת על ידי פרופסור דואק. טיפול היה מעולה, ואני במעקב אצלה כל השנים, עד היום. הגעתי עם מצב על הפנים. היה לי סרטן במטרי הכול. עשיתי ניתוח, פרופסור דואק ניתחה אותי עם כל הצוות פה. חזרתי לחיים בגדול, וכל הכבוד לצוות פה. הכי יחס, הכי טוב נתנו לי. יש לנו חולים במעקב יותר מ-20 שנה. שאנחנו מלווים אותם לכל אורך הדרך, לכל מה שקורה להם. זה נראה לי כמו תכלית העבודה שלנו, זה תכלית להיות רופא. זה לראות חולים שבאו במצב מאוד קשה והחלימו, זה עולמנו. הצוות המקצועי של מחלקת אף אוזן גרון מעודכן דרך קבע בחידושים הטכנולוגיים והרפואיים בתחום. המרכז הרפואי קרמל, מתוך רצון לספק את הרפואה המתקדמת ביותר, משקיע כספים רבים בשדרוג ורכש מתקדם עבור המחלקה. עמותת ידידי קרמל בראשות הגברת ז'נט דנקנר תורמת רבות ליישום החזון של מחלקה מתקדמת בכל הפרמטרים. המטרה של היחידה שלנו בעצם זה לתת מענה לבעיות אף אוזן גרון שקשורות באופן ספציפי בילדים. באמצעים שבהם אנחנו משתמשים יש לנו ציוד מתקדם גם מבחינת ה... ציוד האופטי, המיקרוסקופי שאנחנו משתמשים בחדר הניתוח. אנחנו משתמשים במערכות ניווט, כשיש לנו ניתוחים מורכבים באף ובסינוסים, יש לנו מערכת ניווט שמשמשת אותנו והיא למעשה מגבירה את הבטיחות של החולה בזמן הניתוח. כשמחלקה מצוידת בציוד הזה ונמצאת בקו הראשון של מחלקות בעולם שמתעסקות עם ניתוחי סינוסים, שמתעסקות עם ניתוחי אוזניים, שמתעסקות עם ניתוחים מורכבים של ראש צוואר. זה בא לידי ביטוי גם בסופו של דבר, גם באבחון המוקדם וגם בריפוי ובהחלמה של המטופלים. אחוזי ההחלמה הגבוהים, הרמה המקצועית הגבוהה של הצוות הרפואי, הציוד המתקדם ביותר, אלו ועוד, הפכו את המחלקה הזו לסיפור הצלחה בכל קנה מידה. אנחנו עושים הכל כדי שהחולה ירגיש פה שזה הבית שלו, שאנחנו נעשה הכל בשבילו, נשכב על כל גדר בשביל להציל חיים.